אם אנחנו שואלים למה שברתי שתיקה, אז זה כי אני הרגשתי שאני נמצא במציאות שמחוצה לה אף אחד לא מבין אותי. זאת אומרת, רק מי שהייתי ברכב סיור הזה שם, רק מי שעבר איתי את אותו יום, את הבוקר הזה עם המחסומים ואת הערב עם המעצרים, רק מי שהיה שם וראה את זה בעצמו מסוגל להבין אותי. יש, אני מאמינה לאמת, כוח כדי לשפר אותנו, לחזק אותנו, אולי הכרה במציאות יותר מורכבת, כי ההכחשה וההחרשה הם אינטרסים שרק לבעלי הון פוליטי נשרת רק את טובתם. טובת הציבור והעתיד של הדורות שיגדלו פה היא לדבר, לעברר, לשאול את השאלות מחדש. נכנסנו בלילה, כל המחלקה, זה המבצע גדודי, פשטו על כל הכפר, השתלטו על בית הספר, נכנסים בית בית, דופקים למשפחה בשתיים לפנות בוקר על הדלת. הם מתים מפחד, ילדות משתינות במכנסיים מרוב פחד, דופקים חזק על הדלת, יש אווירה של נשפיל אותם, אווירה קיצונית. נכנסים לבית והופכים את הבית. וזה מתחיל להקשות עליך, כי אתה חוזר הביתה ואתה לא מספר. ואמא לא שואלת אותך וגם אם היא תשאל אותך, מה אתה תספר לה? כי אני אספר לה שנכנסתי לככה וככה בתים, ושעצרנו ככה וככה אנשים, אז אתה לא מספר. חברים שלך גם ככה הם או יודעים או לא רוצים לשאול. המועקה הרגשית שהרגשתי, זה מה שגרם לי לשלוח לאבא שלי ולבסוף לפרסם את זה בעדות אנונימית.